בוקר טוב, כל דבר אחרי לא מעט התלבטויות וחששות ופחדים, מחר בהרכב מלא ואנחנו שמחים להיות פה. לא היה פחד, אז המון המון מזל טוב, בואו נעשה חיות כפיים לחתן המתוק. ומה יותם אומר? יותם, מה אתה אומר? שמח שהגעת למרות הכל? הוא שמח, הוא שמח. קצת ביישן אבל שמח. הרבה מזל טוב.